whichever order of the day. Gevurt Mashiach. ראש העיר של קריית שמונה. אני שלחתי לך את מפתח העיר עם השליח שלך מקריית שמונה לפני שנתיים. אישרתי גם כן במכתב שקיבלתי כל אמר והיא כשתי קיר השמנה תעמוד על המשמעת שתהיה כל הגבולות שמורים ובטוחים ודווקא ודווקא נהם בלי כל צרך בעניין שמפרים לשבוע אבל הרבה ממשלה צרה. אמן. כבר יצאו אותך. לא חבר, לא חבר. לא חבר, לא חבר. זה אריה מאיר, קונדנר, שתמיד יעד אף הברוך את סגן כארץ ישראל. שטר כברוך. חיים לברכה. הצלחה רבה בכל העניינים. תיתו יד הצירוף לסי לחיים. חיים לברכה.